בוביקמה דף נ"ד. בדף נ"ג, שש שורות מסוף הדף, ציטוט מהמשנה, נפל לתוכו שור וכליו ונשתברו וכולי. אומרת הגמרא שמשנתנו אינה כרב יהודה, שבברייתא מחייב על נזקי כלים בבור, וטעמם של חכמים הוא שכתוב ונפל שמה שור או חמור, ודורשים שור ולא אדם, חמור ולא כלים. והרב יהודה דורש שור או חמור לרבות את הכלים. ולחכמים המילה או באה לרבות שחייב על כל אחד בנפרד, והרב יהודה למד זאת מהמילה ונפל בלשון יחיד, מלמד שחייב על כל אחד בנפרד. אבל חכמים אומרים שלפעמים התורה כותבת לשון יחיד גם ביחס לרבים. עכשיו זה גם מה שכתוב ונפל, ואם כן זה כלל. שור וחמור פרט, וכלל ופרט אין בכלל אלא מה שבפרט, ונפתור על שאר בעלי החיים שהם לא שור עושה... ושם לא שור חמור, אלא שחזר הכתוב ועשה עוד כלל וכתב בעל הבור ישלם, ומשמע על כל דבר, וכלל ופרט וכלל דנים את הכלל כאין הפרט, ושאר בעלי חיים הם כאין שור חמור. ולכאורה אם כן נחייב רק על בעלי חיים שנבלתם וטמאה ומגע ומסע כמו שור וחמור ונפתור עופות, אלא שאם כן יכלה התורה לכתוב פרט אחד ומכך שכתבה גם שור וגם חמור, בעלי רבות אפילו דבר הדומה לפרט רק בתכונה אחת. ומראה גמרא שהתורה לא יכלה לכתוב רק פרט אחד, כי אם היה כתוב רק שור היינו ממעטים בעלי חיים שאינם קרבים על גבי המזבח, ואם היה כתוב רק חמור היינו ממעטים דבר שאינו קדוש במכורה. אלא המקור לחייב על העופות משום שכתוב והמת יהיה לו לרבות כלשהו בר מיטה, ואומרת הגמרא שאף על פי כן הוצרכו חכמים ברבי יהודה למעט כלים מחמור, משום ששבירתם של הכלים היא מיטתם, כמו המיטה של החמור. ולרב שהתורה מחייבת רק על הבל של הבור, צריך לומר שחכמים ורבידה מדברים בכלים חדשים שנפקעים מהבל הבור. שואלת הגמרא, שהרי והמת יהיה לו ממעט רוב את שור פסולי המוקדשים שאינו יכול להביא חילות או לקרבים. אלא המקור לחייב על העופות הוא שכתוב כסף ישיב לבעליו כל דבר שיש לו בעלים מכלים, ואדם התמעטו משור וחמור. ואמר רובה של הרבי זה קשה מה ממעט מחמור, ולדברי הכל קשה מה מייתה התורה מהמילה סה שנאמרה בפרשת אבדה ונשאר בתיקו. בתחתית עמוד א' ציטוט מהמשנה, נפל לתוכו שור חירש שוטה וקטן חייב. הגמרא מבררת מי הוא החירש שוטה וקטן. אם תאמר שהכוונה לבעל השור שהוא חירש שוטה או קטן, אם כן, אז יהיה במשמע ששור של פיקח פטור. אומר רבי חנן שהכוונה לשור עצמו, הוא היה חירש או שוטה או קטן. ועדיין שואלת הגמרא, חייב גם על שור פיקח? יותר סביר מי יש שאכן כוונת המשנה לומר שאין חייבים רק על שור פיקח, אלא גם כשהשור חירש שוטה או קטן, ולא אומרים שהשור אשם בנפילתו. שאל רב אחי את רביני, הרי למדנו בברייתא שנפל לבור ברדת פטור, אמר לו ששם הכוונה לאדם ברדת. שאל אותו שהרי משור ממעטים גם אדם שוטה, אלא אמר לו רביני שבנדת זה כינוי לכל אדם שיש במינו בנדת. חזר ושאל אותו שמובא בברייתא שנפל לבור שור בנדת פטור, דיינו במפורש מדובר על שור בנדת, אלא אמר רובה שאכן כוונת משנתנו ששור פיקח פטור משום שיש לו להיזהר בהליכתו מליפול, וכך מובא בברייתא שאם נפל לבור שור חירש שוטה וקטן ועיוור הוא מהלך בלילה חייב, ואם הוא פיקח ומהלך ביום פטור. משנה, אחד שור ואחד כל בהמה שווים לנפילת הבור ולפרישה מהר סיני ולתשלומי כפל ולהשבת אבדה ולמצוות פריקה ולאיסור חסימה ולכלאיים ולאיסור מלאכה בשבת, והוא הדין כל חייו ועוף, ומכל מקום התורה נקטה שור או חמור, כיוון שדיבר כתוב בהווה וברגילות. גמרא. הגמרא מבארת את המקורות לדינים שהיא הביאה. משנה, לנפילת הבור הם שווים, שנאמר כסף ישיב לבעליו, לכל בעל חי שיש לו בעלים, ולפרישה מהר סיני, שאז מתן תורה שנאמר, אם בהמה, אם איש לא יחיה, והיינו חיה בכלל בהמה, והאם בא לרבות את העופות. ולתשלומי כפל שכתוב על כל דבר פשע, כל שהוא בר פשיעה. להשבת אבדה שנאמר לכל אבדת אחיך, ולמצוות פריקה, שדיינו מה שכתוב שעזוב תעזוב עמו, שאתה מחויב לעזור לו, שדורשים גזירה שווה חמור חמור בשבת.
ולאיסור חתימה שדורשים גזירה שווה שור שור משבת, ולכלאיים לעניין איסור חרישה בשתי מיני בהמה דורשים שור שור משבת, ולעניין איסור ארבעה דורשים בהמתך בהמתך משבת, ולאיסור מלאכה בשבת שהיא המקור לרובם נתניה. רבי יוסי אומר משום רבי שמואל שבדיברות הראשונות כתוב עבדך ועמתך ובהמתך, ובדיברות אחרונות כתוב ושורך וחמורך וכל בהמתך. והרי שור וחמור בכלל בהמה היו, ולמה יצאו? אלא ללמד שכשם ששור וחמור האמורים כאן הוא גם חיה בעוף, כך הוא בכל מקום. ולכאורה קשה שהוא בהמתך בדיברות הראשונות, זה כלל שורך וחמורך שבדיברות האחרונות פרט, וכלל הוא פרט. אין בכלל אלא מה שבפרט, ואם כן נלמד שדווקא שור וחמור ולא שאר בהמה. אומרת הגמרא שבכל בהמתך שבדיברות האחרונות חזר וכלל הוא כלל ופרט הוא כלל, אין בכלל אלא מה שדנים בכלל כאין הפרט. ראינו כל בעלי חיים, ואין לומר שעופות לא דומים לפרט בזה שאין נבלתה מטמאה במגע ובמסע, כיוון שהתורה יכולה לכתוב פרט אחד, ומה שכתבה גם שור וגם חמור בעלי רבות, גם דברים שדומים לפרט מדבר, בדבר אחד. והגמרא דוחה שהתורה לא יכלה לכתוב רק פרט אחד, כיוון שאם היה כתוב רק שור היינו ממעטים בעלי חיים שאינם קרבים על גבי המזבח, ואם היה כתוב רק חמור היינו ממעטים דבר שאינו קדוש בבחורה. אלא בא לומר שכיוון שכתוב וכל בהמתך, דורשים את הפסוק במידת ריבוי ומיעוט, שבמידה זו הריבוי האחרון מרבה הכל. מקשה הגמרא שלגבי מעשר כתוב כל, ובמרת את הרשו שכתוב ונתת הכסף בכל אשר תאווה נפשך, וזה כלל. בבקר בצום וביין ובשכר פרט, ובכל אשר תשאלך נפשך חזר וכלל, וכלל ופרט וכלל. דנים בו כאין הפרט, למעט את שאינו פרי מפרי, וגידולי קרקע שזה לא כאין הפרט, ומוכח שלמרות שכתוב כל, מכל מקום זה נדרש במידת כלל ופרט, במידה של כלל ופרט. אומרת גמרא שיש חילוך בתיבת בין המילה בכל לכשכתוב כל. ועוד אפשר לומר שדווקא לגבי שבת אפשר לומר שהכל הוא ריבוי, כיוון שהיה אפשר לכתוב הוא בהמתך ולא בכל בהמתך, כמו שהיה כתוב בדיברות הראשונות. ומהשינוי הזה לומדים שהוא ריבוי. ואומרת הגמרא שלאחר שמרבים בכל בהמתך את כל בעלי החיים, רואים ששור וחמור הוא בהמתך כתובים בדיברות האחרונות, נאמרו ללמד גזירה שווה לאיסור חסימה או למצוות פריקה ולאיסור כליים שהוא הדין בכל בהמה. שאלת הגמרא שלגבי שבת נאסרו גם עבד והמה, ואם כן נאסור בכלאיים גם אדם, ומדוע למדנו בברייתא שאדם מותר לחרוש ולמשוך בקרון עם כל המינים? אמר פופה שבני פפוניה יודעים לתת בזה טעם, ראינו, הוא התכוון לרב אחר בר יעקב, שכתוב למען ינוח עבדך ועמדך כמוך, למנוחה בלבד הוקש עבד לבהמה ולא לדבר אחר.